עכשיו אנחנו לפינת החלון האחורי עם חוקר המוזיקה דודי פטינר, אבל קודם כמה צלילים. שאתה פגשת אותו. פגשתי אותו וראיינתי אותו, ונפגשנו בבית קפה, והאמת שזה סיפור די מצחיק, אם יש לך דקה לשמוע. קדימה. קדימה. לפני כמה שנים היה לי פטיש כזה לסוף חתימות של אמנים. אז את רמי אהבתי את השירים שלו, והתארתי אותו בדפי זהב, צלצלתי אליו, אמרתי לו, שלום רמי, שמי דודי, אני רוצה חתימה שלך. ככה פשוט. אז הוא חשב שנפלתי עליו מהירח, כאילו, מה, מי, וזה לא יצא לפועל. ולפני שנה, כשהעליתי איזו הקלטה נדירה שלו ליוטיוב שלי, הוא שלח לי מייל, ואז קבענו להיפגש, ואז סיפרתי לו את זה, והוא אמר שהוא זוכר את זה. גדול, גדול. כן, בימים אלה הוא עוסק בכתיבת רעיונות מהתנך ומתמטיקה, כל מיני נושאים כאלה. טוב, יפה מאוד, אז אני מבינה שמה שאנחנו נשמע עכשיו זה בעצם את הביצוע העברי לשיר ששמענו קודם, בגרסה העברית של חיים חפר. תלוי, אני הבאתי לך, שלחתי לכם גם את את, שזה שיר קצבי שלו, עם אלברט פרמנטה. אז נשמע את את. יאללה, נשמע את את. בואו נשמע את את. דודי פטי, מחוקר המוזיקה, פינת החלון האחורי, תודה רבה. תודה לך, אפרה. תמיד קושרת מין חיוך שובה בסוף משפט כזב את שתמיד אומרת בוא תהיה יחד אביתי את שזוכרת את שקיעות הסתיו כך עמדנו יד ביד על חוף של ים עזוב שכפים תפסו כל פעם דק ובשמיים שתמיד חושבת אין כמוך איש שלי את שתמיד אורזת
שתי חוצות שבת אצלי בתיק היד שתמיד שומרת על תונה בכיס פנימי עד שזוכרת את שקיעות הסתיו תמיד כובשת לך, אומר מילים שלא כל יום אומרים את, שעכשיו אומר לך את היחידה שלי את שזוכרת את שקיעות הסתיו זהו, עם זה אנחנו מסיימים אוטוטו מהדורת רביעי במגזין שלנו. תודה רבה ליוסי כסיף העורך. יוסי תנורי על הביצוע הטכני. אני עופרה לחמי, מחר בשעה 19:00 נספר לכם שניפגש במופע רדיו מהצוללת הצהובה, נארח את הזמר הראפר פלד. איתו נסיים. ביי ביי. כשזה יבוא